שלום, פרשת לך לך, הערב י"א במרחשוון, זה יום זיכרון של סבא שלי, סבא משה חיים לאו, הרב של פיוטרקוב, שנהרג בטרבלינקה. י"א במרחשוון זה יום רצח רבין, י"א במרחשוון זה יום פטירת רחל אמנו, וגם פטירתו של הרב גורן. אז השיעור יהיה מוקדש לעילוי נשמותיהם. כמובן שלא חייב להיות קשר בין האירועים השונים, אבל לפחות בהקשר של רחל אמנו ורצח יצחק רבין, רחל אמנו מבטאת את המוכנות למסור את הנפש למען אחותה, למסור את הסימנים, ערבות בין שתי אחיות שהן שייכות לאותו עם, ורצח ראש הממשלה היה ביטוי הפוך לעוינות ולשנאה בתוך החברה הישראלית, ואנחנו מתפללים שהכיתוב הזה בעם שהולך ומעמיק ייפסק, ונדע להעריך ולהוקיר כל אחד את עמדתו של האחר, גם אם יש חילוקי דעות. פרשת לך לך, אנחנו עוסקים במלחמה שאברהם אבינו מנהל מול ארבעת המלאכים, והסוגיה שנעסוק בה היום זה האם מותר לקחת שלל במלחמה. אנחנו רואים שאחרי שאברהם מנצח בהתקפת לילה על אזור צפון הארץ, מחברון עד אזור דן ורודף עד מצפון לדמשק, הוא אומר לו מלך סדום, תן לי הנפש והרכוש קח לך, כמו שהיה מקובל בעולם העתיק, שהמנצח מקבל את הרכוש, את השלל. ואילו אברהם אבינו אומר, ויאמר אברהם אל מלך סדום, הרימו אותי ידי אל השם, אל עליון, קונה שמיים וארץ, עם איחוד ועד סוכנל, ואם אקח מכל אשר לך. את אברהם לא נוגע, לא רוצה אגד בשלל, בלעדה שיכלו הנערים, רק מה שהיה הוצאות הלחימה, הוא לא נוגע בשלל. השאלה הזאת היא שאלה שצהל עסוק בה מתחילת דרכו, והרבה חיילים ומפקדים נפלו בדבר הזה, ואנחנו צריכים להבין באמת, האם מותר לקחת שלל? כשאנחנו מסתכלים על מקורותינו בתנ״ך, ברוב המקרים, עשרות מקרים, לוקחים שלל, כך היה מקובל, ולוקחים שלל במלחמה. וישלח דוד מן השלל, אחרי הקרב בציקלג, שולח לאשר בבית אל, לאשר ביתיר לידידים שלו. אז אם כן, מותר לקחת שלל. יש ארבעה מקרים בלבד שאסור או שלא לקחו שלל. הראשון זה אברהם אבינו, שנברר בדיוק מה הנימוק. השני, שאסור לקחת שלל, זה במלחמת יריחו, כשאחן מועל ולוקח. ושני המקרים הנוספים קשורים לעמלק, שצריך למחות את זכר עמלק. שאול אינו משלים את פעולת החרם, לוקח מהשלל, ואנחנו יודעים שבשל כך הוא הפסיד את המשך המלוכה שלו. אם כן, מלחמות עמלק, מלחמת יריחו ואברהם אבינו, לא לוקחים שלל. כל שאר מלחמות, בני שמעון ולוי ויבוזו העיר, וכן בספר במדבר לוקחים שלל, וכל התנ״ך מלא בלקיחת שלל. אפילו דוד המלך במסכת ברכות דף כמדומני בית עמוד בית או ג' עמוד בית, דוד המלך כשעם ישראל אומר לו אין לנו מה להתפרנס, אז הוא אומר להם צוב התפרנסו זה מזה, אתה מגדל חצילים, תמכור לו את הכישועים שלך והוא ימכור לך את הענבים שלו. אומרים לו, אין הקומץ מסביע את הארי, זאת אומרת, לתת לארי רבע עוף זה לא מספיק, וזה לא לפתור את הבעיה הכלכלית. ואז דוד המלך אומר, צאו ופשטו ידיכם בגדול, צאו למלחמה, וזו דוגמה למלחמת רשות שמטרתה היא כלכלית, לא מלחמת מצווה. אז יש מציאות של מלחמה שכל עניין הזה שלל. כמובן שיש דינים שונים, מבחינה ערכית למלחמה כזאת, למלחמה אחרת, מלחמת מצווה. אבל יש מציאות של לקיחת שלל. למה צהל בחר, ואנחנו נראה בדוגמה של נאום או אמירה של אלוף פיקוד דרום מלחמת ששת הימים, בזמן שכובשים את סיני, אמירה לחיילים, פקודה לא לגעת בכלום. למרות שרוב המלחמות לוקחים שלל, לא לגעת בכלום. אברהם אבינו אומר, הרימו אותי ידי עם איחוד ועד סוכנל. ככה גם צהל נוהג, אסור לגעת בכלום. במבצע חומת מגן, קצין בכיר באוגדה שלי, לקח מזכרת, המאפרה של ערפאת שהייתה בארמון שלו בבית לחם,
כבשנו את העיר בית לחם, את הארמון, הוא לקח מזכרת את המאפרה, ופקד האוגדה הדיח אותו על המעשה הזה. לכאורה רק מזכרת. מה רע? אבל מפקד הגדוד לוקח מזכרת, חייל אחר לוקח מזכרת את הפלאפון, ואחר לוקח את השעון, ואחר לוקח בכלל כסף מבית של פלסטיני, אין הדבר הזה סוף. לכן בצהל מקבילים לא לגעת בשלה, כי זה הופך את כל המלחמה למלחמה שמטרתה היא כלכלית, רווחית, לעשות הון. כאשר החייל נתון בחשיבה שהמלחמה היא לא ערכית, והכל זה רק עניין של כסף, זה מסכן את איכות המלחמה. מלחמות שהן באות לבטא, מלחמות עקרוניות, אידיאולוגיות, כמו אברהם אבינו שפותח פתח, אני עושה מלחמה כדי לחלץ את לוט, את בן אחי, אכפת לי ממנו, למרות שהוא עזב אותי ורב איתי, אני אכפת לי ממנו ואני מוכן בשבילו להסתכן ויצא למלחמה. זה מטרת המלחמה. מלחמה מול יריחו, שוב, זה מלחמה אלוקית, ניסית, לא מכוחנו, ויחלות מול המלאק, אידיאולוגיה, מכון מחד זכר המלאק, ומילא יש פה מלחמות שבאות לבטא שאנחנו צודקים, שיש פה ערך למלחמה, זה לא כסף, וגם לא כבוד, יש אנשים שיוצרים כבוד מהמלחמות שהם עשו, גם לא כבוד, לא כבוד ולא כסף, מטרת המלחמה היא לנצח את האויב, עזרת ישראל מייצר, וכאשר לוקחים שלל, זה הופך את המלחמה למשהו נמוך, לוקחים שלל, המדינה יכולה לקחת שלל, לקחנו כמאות טנקים שלה מלחמת ששת הימים ויום כיפור, והשתמשנו בהם לצהל, השתמש בהם כצבא, הקים אוגדה שלמה של שלל, של T-55, T-62, נגמשים BMP, זה בסדר, קלצ'ניקובים, זה מצוין. זה המדינה לוקחת שלל, המדינה לקחה מבנים ששייכים לצבא ירדני, נתנה אותו ליישוב יתיר, למכינה הקדם הצבאית, ואנחנו משתמשים בזה, וזה רכוש מדינת ישראל. אבל לא רכוש של אדם פרטי, וגם מזכרת, מזכרת אפילו קטנה, היא דבר שמשבש את כל הלחימה והופך אותה למלחמה זולה. שאלתי את השאלה הזאת בקורס קצינים, בהרצאה בפני חניכי בה"ד 1, האם מותר לקחת מזכרת את הדגל של המוצב של החיזבאללה שכבשת? רוב החניכים אמרו שאם מדובר לפלוגה, להרים את המורל של הפלוגה, כן? אבל לקחת את הביתה, לא, כי אחד ייקח את הדגל, ואחד ייקח דברים אחרים. המלחמה הופכת להיות זולה. אז המלחמות שלנו מלחמות צדק, על אמת, על קיומנו, על תפקידנו בעולם, ואנחנו לומדים מאבות איך להיות ישרים. לומדים מאברהם אבינו, כן, ספר בראשית נקרא ספר הישר, לומדים מאברהם איך להתנהג, ולכן צהל מתנהג בדיוק כמו אברהם, לא נוגעים בכלום. האבות נקראו ישרים, ישר זה לא צדיק. צדיק, הוא, אין לו התמודדויות. ישר, הוא מיישר את העולם, הוא מתמודד עם מורכבות, יש תאווה, לשלול שלל, להרוויח משהו, ואברהם לא נוגע בשלל. זה ישרות. אבות נקראו ישרים, כי הם התמודדו. לכן, כמו שאנחנו רואים בקבלת שבת, אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה, לכאורה מה יותר, צדיק או ישר? לפי פשט ההמשך, אפשר להבין שישר הוא יותר. שכתוב שמחו צדיקים באשר, זאת אומרת שלצדיקים חסר שמחה, אור זרוע לצדיק, יש לו אור, אבל אין לו שמחה, שמחה יש לאדם כאשר הוא מתמודד עם האתגרים הקשים של לפעמים אדם רוצה להחזיק מעצמו משהו, רוצה שיחשיבו אותו יותר, והוויתור הזה על האני שלך, כמו זו של רחל אמנו, זה הישרות של האבות והאימהות, ואיתם אנחנו הולכים. שבת שלום.